יש לו שם בלגיד התוירה, על דרבו מפרש שלך, על דרבו אומר, אי אפשר לא בלגע אהב את השם, אי אפשר לגבל על היצר, רק על ידע איזבונלס בבעיה יכול. כאילו, זה הדרך היחיד שיש. זה באמת ככה, כי כל האיזבונלס, זה מה שהאיזבונלס של חסידס שונה משאר איזבונלס שבספרים. משאר איזבונלס הגיע לאהב את השם, שהרמבו אומר, משאחו בסורבום, בסבות ספרים. שבו חיוב, גדול, כל האדם איזבוינים, ברבי מסייכו, מרבי מסייכו. אדם מזבוין בטויבית שברכו עושה לו, זה הכל דברים שמורר אהבה. אדם מזבוין שברכו עושה לו חסד, נתן את החיים ואת הכל. אז זה מורר קירוב. אבל זה עדיין לא שולל את שאר דברים, בסדר. אוהב כשברכי, חייב לו, הכר טויבה, הכל, כברכי גדול, חם, כל המעלות. אבל זה לא עדיין שולל את העולם. אבל יש גם מעולם. חסידה שולל את הכל, אין כלום. כי הכל בוקר. הספרים האחרים אומרים, תאהב את הקדוש ברוך הוא במקום לב משהו אחר. זה מה שהם אומרים. כי זה עדים קטנים, הקדוש ברוך הוא גדול, זה יותר אמיתי. חסידים אומרים משהו אחר. אין שום דבר אחר מה לאהוב, מה אתה אוהב שם, אין כלום שם. הכל בוטל במציאות. אין משהו אחר, שולל את הכל. אז אין פה משהו לבחור אפילו, אין ברירה יותר. זהו, אין שתי דברים. שתי דברים, יש הקדוש ברוך הוא, יש עולם. אז מה עדיף? אתה צריך חשבון, אני חושב שבאפס מיצי, כי נגיד סחורו, וזה יותר משתלם, וזה יותר אמת, מכל הארץ זה בועל. אדם שיעזור לי בחסד בהמון דברים, אז אני צריך לראות אותו, זה טבע, טבע, כן? ממילא זה שואל ללב, גם את הגשמי, אז אתה עוגה, מה? בסדר, אני אוהב אותו, אבל אוהב גם את העוגה, אז מה? חסיד זאת אומרת, אין לך כלום, הכל בוטל, הכל עין ואפס, כאילו כמה לא חושב. אז אין משהו אחר כבר, אין משהו לאהוב, אין שתי דברים, תבחור זה במקום זה. זה מה שאומר כאן. זה הרבה יותר עמוק.